מה תפקיד הגויים בעולם, ולמה אומרים שעשיו בא משורש רוחני גבוה משל יעקב? ובכן, אנחנו נענה על החלק הראשון של השאלה. ולגבי עשיו, אם הוא בא משורש רוחני, נטפל בזה. תפקיד הגויים בעולם. מי שיפתח את הגמרא, את מסכת ברכות, יראה שהתפקיד המושלם של עם ישראל זה לשבת ללמוד תורה בכל רגע, בכל שעה ובכל עת. והגית בו יומם ולילה. יש מחלוקת בין רבי ישמעאל לרבי שמעון בר יוחאי. רבי ישמעאל אומר, ואספת דגניך, כתוב בפרשת שמע. אז סימן שצריך לאסוף, צריך לזרוע, צריך לחרוש. אומר לו רבי שמעון בר יוחאי, תלמד כל הזמן. כתוב, והגית בו יומם ולילה, כל הזמן. שיננתם לבניך, ודיברת בם, שבתך, בביתך, בלכתך, בדרך, בשורבך ובקומך, כל הזמן. אתה קם, אתה יושן, כל הזמן תורה. אז אומר לו, אז רגע, מה פירוש ואספת דגניך? הוא אומר רבי שמעון, בשעה שהעם ישראל עושים את רצונו של אלוקים, מגיעים אומות העולם, והם עושים בשביל עם ישראל. דוגמה. בוא נלך על הדבר שאנחנו פה כולם מכירים. פייסבוק. למה המציאו את הפייסבוק? יושב מרק צוקרברג עם עוד חברה של גויים, ויהיה רצון שיחזור בתשובה מרק צוקרברג הזה, נמצא בממתת שערי תומה, עם קבוצה של גויים, ואומרים בוא נפתח משהו שכל אחד יכול לבוא ולעשות מהבית שלו. השטן גם עוזר לזה, כי אפשר לעשות מזה דברים רעים. אבל אומר הרמב״ם בהקדמה לפירוש המשניות, פעמים ויעבדו אלפים של אנשים במשך עשרות שנים ואפילו מאות שנים על בניין, כדי שפעם אחת יעבור שם איזה חסיד, והחסיד הזה ייהנה מהצל של הבניין. הכל שווה בשביל אותו חסיד, בשביל להקים את פייסבוק. כמה דברים צריכים? לא רק התוכנה, לא רק הידע. כל הבנייה של האפליקציות וכל הרשתות והאינטרנט והחוטים וכבלים תת-ימיים ואינטרנט אלחוטי והמצאות והמצאות והמצאה של החשמל והמצאה של הטלפון והמצאה של המסכים והמצאה של המצלמה והמצאה של קולות הדיבור וכל ההמצאות הללו בשביל מה? בשביל נשב, בשביל שאתם תבואו ותשמעו עכשיו תורה. תבואו ותתחזקו. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בניי, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. אתם מבינים מה זה? רק בשבילכם. אז כל העולם הזה, כל הגלקסיה, בראשית ברא אלוקים, אומר המדרש, בשביל ישראל שנקראו ראשית. אז הקדוש ברוך הוא ייתן לסינים שיגעון שיעשו ויפתחו כל מיני דברים, ויפתחו מוצרים, ויפתחו הכל, אבל הכל זה בשביל ישראל. אז התפקיד של הגויים לבוא ולעזור לעם ישראל, העם הנבחר, עם סגולה, לעבוד את השם כמה שיותר. יש גויים שעושים את זה, יש גויים שלא עושים, יש גויים שנלחמים, יש גויים שלא. ולגבי עשיו, עשיו הראש שלו היה בשורש מאוד גבוה, לכן הראש שלו זכה להיקבר, איפה? שם. אם עשיו היה עושה תשובה, היה יכול להגיע יותר מדרגה של יעקב, כיוון שעשיו הוא רשע, ששב בתשובה, וחזל אומרים, גדולים בעלי תשובה, מצדיקים גמורים. אבל עשיו הוא היה השורש של הנחש הקדמוני, עשיו הוא היה השורש של היצר הרע. אם הוא היה חוזר בתשובה, שובר את כוחות הרע, אבל הוא לא עשה. זה התפקיד של הגויים בעולם, וזה התשובה של החלק השני.